היועץ המשפטי לממשלה הנחה היום את המשטרה לעכב את פרסום המלצות המשטרה בעניין חקירות נתניהו. זאת בשל עתירה שהוגשה לבגץ. העתירה מתבססת על הנחיות היועץ המשפטי לממשלה, לפיהן ככלל לא יפורסם סיכום תיק חקירה בסיום החקירה. במקרים בעלי עניין ציבורי מיוחד יוכל הגוף החוקר, כלומר המשטרה, לעשות כן, אבל לאחר התייעצות וקבלת הסכמה מהיועץ המשפטי לממשלה או מפרקליט המדינה. עורך הדין יוסי פוקס, הוא מגיש העתירה. יוסי, שלום לך, לילה טוב. עורך הדין פוקס, אז דיברנו על הסעיף העיקרי שעליו אתם עותרים. קודם כל, אני רוצה, אתה יודע מה, להתחיל דווקא מהסוף, מה שאנחנו יודעים לו כאן הערב. אנחנו רואים סוג של התנערות פומבית של נתניהו על העתירה הזאת. אתה יכול להבין מדוע? הוא מנסה להתרחק? תראה, קודם כל, מטבע הדברים, אולי הוא רוצה לוודא שלא חושב שזה קשור אליו, זה באמת לא קשור אליו. אבל בבסיס העניין, כלומר, נתניהו לא שלח אותך לבגץ. לא, ודאי, גם כל מי שמכיר, ועכשיו אפשר לראות בגוגל, כן. לא מעט עתירות שהגשתי בנושאים ציבוריים, חוקתיים, מנהליים. זה מתחיל קודם לכן, זה לא רק הנושא הזה שזה נוגד הנחיה מ-2002. בעצם יש עיקרון שנקרא עיקרון חוקיות המנהל. בעצם, כשמדובר ברשות מנהלית, והמשטרה היא רשות מנהלית, כל מה שלא הותר במפורש בחוק הוא אסור. אגב, זה הפוך מהאזרח. לאזרח מותר לעשות כל דבר שלא אסור עליו. אצל רשות מנהלית זה הפוך. חוק, סעיף 60 לחוק סדר הדין הפלילי לא מסמיך את המשטרה להמליץ. אגב, הוא כן מאפשר לקחת את סיכום החקירה, להניח אותו בפני הפרקליטות, במקרה של ראש ממשלה, יועץ משפטי לממשלה, אבל לא להמליץ. ואני רוצה פה לצטט, זה מאוד חשוב משהו שאמר. ואתה יצאת נגד הדבר הזה, עורך הדין פוקס, גם במהלך חוק ההמלצות, במהלך תהליכי החקיקה כן, שלו. כן, היות והחוק המקורי היה אמור לחול על הכל, אז אמרתי, מצוין, הדבר הוסדר אחת ולתמיד. מה שקרה בסוף, טענו שזה חוק פרסונלי, ואז בעצם סעיף 3... החריגו את החקירות של נתניהו. החריגו את כל התיקי חקירה הקיימים, יש אלפי תיקי חקירה במדינה. וביחס לאותם תיקים, המצב החוקי גם לא מאפשר להמליץ, ועל זה הייתה עתירה. אני רק ברשותך, זו נקודה חשובה. מה אמר כבוד השופט וינוגרד, עליו השלום, נפטר לפני מספר שבועות, ב-2008, כשהמשטרה הדליפה את הכוונה להגיש כתב אישום נגד אולמרט, באשמת שוחד, הוא התראיין ואמר כך, המשטרה חרגה מסמכותה בהמלצתה על כתב אישום נגד ראש ממשלה. זה לא תפקידה. ההחלטה על הגשת כתב אישום היא של היועץ המשפטי לממשלה. אתה, אם היועץ המשפטי יחליט שאין מקום להגיש כתב אישום בשוחד, יגידו שאין לו אומץ. הרי הציבור חי ומתבסס על הפרסומים הללו. ואם היועץ המשפטי חושב אחרת, בקיצור, אתה אומר העמדה הפומבית של, או אומר יותר נכון, השופט וינוגרד, שבעצם העמדה הפומבית של המשטרה, הוא עמד בראש ועדה שהוקמה לקבוע כללים בנושא הזה. כן, אתה אומר, הוא אומר שהעמדה הפומבית של המשטרה בעצם מסנדלת, בוודאי, ציבורית לפחות, בוודאי, את היועץ המשפטי לממשלה. בוודאי, כי, ולכן אני חושב שצריך לפעול, קודם כל הייתי מצפה שמשטרת ישראל, שהיא אוכפת את החוק, תפעל על פי חוק. ואני מברך את היועץ המשפטי לממשלה, לפי מה שהבנתי, הוא הורה למשטרה לעכב את הפרסומים בשל אותה עתירה, ואני באמת רוצה שקודם כל הדבר הזה מעולם לא הוכרע עדיין בבגץ, ואני אשמח שבגץ יכריע בדבר הזה בשאלת החוקיות, ואני מקבל את הדין. אם בגץ יפסוק שהעתירות, ההמלצות זה לא חוקי, אז מה מכאן זה אומר על התהליך המשפטי גם מול המשטרה לצורך העניין? מחר הפרקליטות תגיש את תגובתה, כמובן בשם משטרת ישראל, המשרד לביטחון הפנים, וקודם כל נראה מה היא אומרת, על הצד החוקי של העניין הזה, כן. ומה היא טוענת. ולאחר מכן בגץ יצטרך להכריע גם בנושא הבקשה לצו ביניים, וגם לקבוע דיון לעתירה לגופה. אוקיי, עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה שבאת אלינו. לילה טוב. לילה טוב.